בימים אלו מקדמת החטיבה להתיישבות, הכפופה למשרד ראש הממשלה, את התוכנית להקמת חבל התיישבות במבואות ערד, שבמסגרתה יוקמו 10 יישובים כפריים בין באר שבע לערד. התוכנית, על פי משרד ראש הממשלה, נועדה למשוך אוכלוסייה משכילה מהמרכז לפריפריה ולהיות חלק מהחזון הציוני להפרחת הנגב. על פי המתנגדים, התוכנית מסתירה מאחורי הגזענות, אפליה ובורות. השבוע התכנסו בבאר שבע תומכים, מתנגדים ובעיקר תושבי הנגב לדיון ציבורי שהראה שגם הנגב יודע להגיד את דברו. העיר לא נשאלת, התושבים לא קיימים, הצרכים שלהם אינם רלוונטיים להחלטות שנגזרות מלמעלה. אפילו אל תיתנו לערד כלום, אבל אל תפריעו לה לחיות. אל תביאו אוכלוסיות חזקות לנגב, זה אדנותי, זה פטרוני, זה קולוניאליסטי אפילו. תחזקו את האוכלוסיות הקיימות כאן, ובעיקר בערי הנגב. אם מדברים על יישובים כפרי חקלאי או כפרי אחר, אז זה בדיוק מתאים לאוכלוסייה הבדואית שמה. למה לא יקום עתיר וחירן יחד יהודים ובדואים? למה? מה קורה? מה חסר בזה? מה אסור? או רק צריך להפריד אוכלוסיות? אני חושב שזו תוכנית לדעתי הזויה. אין לנו תשתיות תחבורתיות, אין בית חולים, סורוקה או קורס. אף אחד לא דיבר על זה בתוכנית. אני אומר בנחרצות, זאת אחת ההחלטות החשובות והציוניות ביותר שממשלת ישראל קיבלה בשנים האחרונות. אנחנו, העיר ערד, תהיה עיר מחוז, תהיה עיר בירה של כל החבל הזה. אנחנו ניתן שירותים, זה יתרום לכלכלה בערד, זה יתרום לחינוך בערד, וזה יהווה מוקד משיכה נוספת לתושבי ערד. לצד טענות המתנגדים והתומכים, יש המעריכים כי התוכנית לא תצא לפועל מטעמי תקציב. חבר'ה, זה הולך ליפול, תלכו לישון בשקט, זה לא יצליח, כי ההיגיון של ההון יותר חזק מההיגיון הציוני של ימינו, אלא אם כן הוא עולה ביחד. ביזנס וציונות אין לך כאן, זאת היא הבעיה של התוכנית הזאת. בין אם התוכנית תצא לפועל ובין אם לא, הגיע הזמן שהממשלה תשקיע בתושבי הפריפריה ובערים וביישובים הקיימים במקום לשחק בתופסת על הערים הצהובים שבדרום. ומי יודע, אולי בסוף הנגב באמת יהיה פורח ואטרקטיבי.